שחוצים את פסי הרכבת בכניסה לכפר דהמש, אפשר לחשוב שזה רק עוד כפר במרכז הארץ, אי שם בין לוד לרמלה. גם כאן, אולי כמו שאר היישובים בסביבה, הילדים הולכים לקייטנה בחופש הגדול. רק שבניגוד לקייטנות אחרות בארץ, הקייטנה הזאת לא נועדה להעביר פשוט את הזמן עד תחילת הלימודים. הקייטנה הזאת נועדה כדי לרומם את מצב הרוח מהמציאות שהילדים חווים כל חודשי השנה. משתוללים, מתפרעים, אבל אנחנו בערבית השבורה שלנו והם בעברית השבורה שלהם מתקשרים נפלא. זה כיף מאוד גדול, זה סיפוק ענק. הילדים יודעים מה קורה פה, והם מבינים שאנחנו יכולים לצייר בתים, את הבית שלך, מה אתה רוצה שיהיה, מה יקרה אם ויהרסו את הבית. התנאים פה הם לא תנאים, הם חיים בצורה של מאבק תמידי על הבית שלהם. זה לחלוטין שונה מכל ילד שגדל, בטח ובטח בתל אביב. כששומעים את הסיפור של תושבי הכפר, מתקבלת תמונה מקיפה של מדיניות הדיור שממשלות ישראל מקיימות כלפי התושבים הערבים. זה סוף הגבול שלנו, אקליפטוסים שם שאתה רואה מאחרי הזיתים. יש חלק מהבתים שקיימים לפני קום המדינה. למשל הבית של ההורים הגדול שם זה מלפני קום המדינה. קיבלנו פה מספר רישיונות לכמה מבנים ואז זהו, תאבחו, לא רצו לתת יותר. ואנשים התחילו לבנות בלי רישיונות, בלי תברירה וזהו. דהמש הוא כפר בלתי מוכר הקיים מלפני קום מדינת ישראל. כיום מתגוררים בו כ-600 תושבים. 70 משפחות אשר יושבות על קרקע בבעלות פרטית. כל שטח הכפר מוגדר כשטח חקלאי, ועקב כך הרשויות אינן מותירות בו בנייה למגורים. לעומת זאת, ביישובים מסביב, הרשויות דאגו לתוכניות מתאר והקרקע הופשרה עבור מגורים. בגלל שהרשות, המועצה האזורית, לא מכירה בקיומנו, אז אין לנו פה כלום. אין לנו שירותים מוניציפליים, אין לנו איסוף אשפה, אין לנו ביוב, אין לנו ניקוז, אין לנו תשתיות. אין לנו כבישים, אין לנו תאורות רחוב, אין לנו פינה ירוקה, אין לנו משחקיות, אין טיפת חלב, אין גנים, אין כלום. פנינו למועצה האזורית לגבות מאיתנו ארנונה. המועצה סירבה בתוקף. וטענה שהיא לא יכולה לגבות ארנונה כי אחרת תצטרך להעניק פה שירותים. כל מה שלא עשינו, לא עזר. שלפני מספר שנים פנו אלינו, שאם אנחנו מוכנים להתפנות, אפשר להקים פה פרויקט יזמות. אמרתי, אז אפשר לבנות. אז הטענה שלכם שאי אפשר לבנות היא לא נכונה. אם לא רוצים פה שכונה בתוך המרחב הזה שהפך להיות היום אטרקציה נדלנית, מה שנקרא. ל-13 מבתי הכפר הוצאו צווי הריסה על ידי הרשויות. אחת המשפחות שביתה בסכנה היא משפחתו של עומר. מבחינתו כרגע, שום דבר אינו בטוח. ואנחנו אוסרה נתקלף מן תמן אנפר תקריבה. وبعد ما يعني هدوا لنا بيتنا ما فيش محل تاني نعيش فيه او نلجأ له ما لهوش بيت ما فيش له يعني وجود فيش له احساس بانه موجود الانسان لازم يكون عايش زي باقي البشر مبخينات التوشويين ومواك رخوق مسيوم بسيوا المركز العربي لتخنون الترناتيفي תושבי דהמש הגישו תוכניות מתאר לכפר. ועדת התכנון המקומית סרבה לדון בתוכניות עד להתערבותו של בית המשפט. במקביל, תועלה סוגיית ההכרה בדהמש בוועדת הפנים של הכנסת בשבוע הבא. הנושא של דהמש סוף סוף הגיע לתחנה ממש קריטית. משרד הפנים סוף סוף יצטרך להחליט לגבי זהות ומעמד הכפר של דהמש. או שהוא משייך אותו ליישוב קיים, או שהוא מכיר אותו כיישוב בפני עצמו. אנשים זה לא נדלן, דהמש עומד איתן, אנשים זה לא נדלן. הפעילות הציבורית ואוהל המחאה וכל מה שקרה, הוא שיחזיק את הבתים האלה עד היום. הפעילות הציבורית משפיעה על השופטים. כמובן הם חיובית ולא שלילית, כן? כלומר, במקרה שלנו כל הפעילות הציבורית היא חיובית. הם סתם בוכים ועושים הפגנה. זה מאורת סמים שם, זנות וסמים. אז הם רוצים להסתלק לפזר אותם, הביאו אותם מלוד לכאן, אז עכשיו רוצים לפזר אותם. הם שיתנו להם שטח משלם, ילכו, יגורו בתים כמו שלנו, יקנו, יש להם כסף, תאמין לי יותר, כל אחד נוסע באוטו של 500,000 שקל. זה בעייתי שהם יפגינו? כן, זה ברברי, זה לא צורה, זה ברברי. ביקרת בדהמש כבר? לא, לא יודעת שיש עיר כזאת בכלל. פעם ראשונה שמעת על העיר הזו בכלל.
אנחנו רוצים להעביר מפה מסר לכל הרשויות במדינה, לתכנן למגזר הערבי, יש גידול טבעי ואין בכלל תכנון, אין, ואנשים, המדינה מאלצת אותם לבנות בנייה בלתי חוקית. זה אותו מאבק של מזרח ירושלים, אבל התוספת של המדינה זה שהיא מתנכלת באזרחים שלה, היא עושקת את האזרחים שלה, זה נקרא טיהור אתני, ממש. זו בעיה ארצית, בעיקר בנגב יש כ-40 יישובים ערבים שהם לא מוכרים. כפר דהמש הוא גם כפר לא מוכר, אבל המעניין במקרה של דהמש שזה נמצא בתוך עיר, או למעשה בין שתי ערים, לוד ורמלה, הוא נמצא במרכז הארץ. עושים את הבתים לא סתם מתוך גזענות, אלא מתוך גזענות ואינטרסים של נדלן. יש תמיד סיפור מאחורי זה. אז כשדנקנר בונה לעצמו וילה באתלית לא יהרסו לו, וכשאדם פה בונה לעצמו את הבית היחיד שיש לו בחיים בדהמש, אז יש צווי הריסה. אז זה סיבה לאנשים לקום ולעשות משהו. היישוב הזה קם קרם עור גילים לא בשנות ה-10 שנים האחרונות, לא יותר מזה. זאת אומרת בעצם דהמש זה רק מלפני 10 שנים? פרט לאיזושהי שכה שהייתה מזמן לפני כמה שנים טובות, זה נכון שהיה חקלאי שם, היה קרקע חקלאית שהייתה... מה שאתה אומר, אני מבין שבעצם הייתה שם אך ורק אדמה חקלאית עם סככה, ורק מלפני 10 שנים התחילו... סככה ובית אחד של איזה יהודי, אחד שבעל הקרקע או מחזיק את הקרקע או משהו כזה. הערכה שלך שבסוף יהרסו את הבתים שלהם? כי מדובר ב-600 אנשים. זה לא להרוס בית אחד. אני בורק קטן מאוד במערכת הזאת שהמדינה החליטה על זה. שיפנו לשר הפנים, לוועדת הפנים של הכנסת, שחקקו חקיקה מיוחדת לתקן להם את העוול הזה. מה יכול לעשות? זאת אומרת, אתה כן מכיר בזה שיש עוול כאן? אני לא אמרתי שיש עוול שם. שיספרו אותם לילות כמו שספחו את פרדסניות. בדיון שהתקיים בבית המשפט השבוע, החליטה השופטת נוגה אוהד לדחות את הדיון לאוקטובר, לאחר שנחשף תקדים בו צווי הריסה שנתנו בפרדס ניר הסמוך לדהמש, בוטלו, והבתים נשארו עומדים על כנם. אני אופטימי בזהירות רבה, משום אופטימי בכך שקיבלנו היום מרווח אוויר בפרק זמן ארוך יחסית, על מנת שנוכל לקדם כל מיני מהלכים. זה לא זמן של שמחה, זה זמן של פעולה עכשיו. אני חושב, גן עדן, אנחנו נעשה ממנו דוגמה. דוגמה למה? דוגמה לכפר יפה, לדו-קיום, לחיים טובים. אנחנו נצליח לעשות ממנו מקום הרבה הרבה יותר טוב מכל מקום אחר. כי יש כאן אנשים מאוד נפלאים שאוהבים לחיות עם הרבה ילדים, הרבה מרץ, הרבה בחורים צעירים שאוהבים לעזור, אוהבים לעשות הכל. ואני מקווה שבסופו של דבר הם יכירו בנו. מאוד מקווה. ועוד תראה, אם יכירו בכפר הזה, עוד שנתיים אתה תבוא ותראה איזה כפר זה יהיה. אתה תבוא ותמצא אותי כאן ואני אזמין אותך לקפה ועוטה. לפי המצב.